ערב טוב לכולם, ערב טוב קיסריה, בוא נעשה כאן שמח! בתור ילד קטן, שעוד לפני כל ההצלחה הזאת, הייתי עומד במראה, ילד קטן, והייתי אומר, ערב טוב קיסריה, ואז אחותי הייתה אומרת, מה אתה עושה? מה אתה? כאילו, איפה אתה הולך? אין אתה רוצה להגיע לקיסריה? תרימו את הידיים גבוה, גבוה, קיסריה, גבוה! תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. רוב המבקרים טוענים היום שהזמר המזרחי כבר הגיע לנקודת השיא, ובקרוב תגיע הנפילה. אבל הזמר דודו אהרון לא מתרגש מהנבואות. השבוע, בגיל 25, הוא יופיע לראשונה בקיסריה, וכן, כמעט כל הכרטיסים נמכרו מראש. אתה יודע, בסך הכל יש מעריצות, שרות, אז אסור לחזר אותם, תודה. כן, הדרך לקיסריה חייבת לעבור גם דרך חדרו של הסטייליסט. אתה רואה את הסטייל המכובד, היותר רשמי. בסך הכל, אתה יכול לבוא בקיסריה עם טישרט, זה גם מה שעושה שלמה ארצי, שזה גם יפה. אני לא פוסל את זה. אתה יודע, אני בשר שירים רומנטיים, אז זה מעמד מחייב. זה אני שקורא לך לבוא עליי. חבריו הטובים של דודו, קובי פרץ ומושה פרץ, כבר כיכבו אמנם לפניו בקיסריה, אבל גם במשרדי מס ההכנסה. הדיווחים הרבים בתקשורת על כסף שחור והעלמות לא ממש תורמים למוניטין של כוכבי הזמר המזרחי. אפשר להתרשם שגם דודו אהרון לא מאוד יופתע אם יקבל זימון לבירור מרשות המס. ברוך השם, כל הצנה הים תיכונית היא מאוד למעלה והיא מאוד הכי גבוה שיש. אז מן הסתם שהיא גונבת עין לכל מיני אנשים. מטבע הדברים, אתה הבא בתור שיקראו לך. אתה מניח שאתה כבר עם המחברות מוכנות. ברוך השם, אתה יודע, מה שצריך לקרות יקרה. הם גוף ממשלתי שעושה את העבודה שלו. הם יכולים גם לצלצל אליי שהם רוצים אולי שאני אבוא אופיע. אתה מבין? למס הכנסה? כן, ואז הם יראו שאני מסודר. תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. בשבוע שעבר, בשיא ההצלחה, הוא גם הספיק להיפרד מבת הזוג בתשע השנים האחרונות. עכשיו הכל מוכן להשבוע. הרגע שעליו הוא חלם כילד, מול המראה. תודה רבה, קיסריה!